הפעם הראשונה שניגשתי לראיון עבודה היה בגיל 17, הגעתי ככה, וקיבלו אותי מיד, לא הייתה שום בעיה, ואז הגענו למעמד צילום טופס 101 עם צילום של התעודת זהות, הייתי רשומה כזכר. על פניו, היה נראה שהכל בסדר, ואז אני קולטת ששבוע לאחר מכן בעצם אין לי משמרות. אני קולטת שגם לא כל כך יוצרים איתי קשר. התקשרתי למנהלת באותו זמן, ואז היא כזה עשתה כזה מין כמו, תראי, הגענו למסקנה שאת פחות מתאימה. לבורגר קינג. אנשים טרנסים רבים מתקשים למצוא עבודה, ומעסיקים לא מוכנים לקבל אותם גם לעבודות הפשוטות ביותר, לרוב ללא קשר ליכולותיהם המקצועיות. מקומות לא אומרים, לא קיבלנו אותך כי את טרנסית, אבל למשל, אני מכירה לא מעט נשים טרנסיות שאנחנו קורות חיים, סופר התלהבו מהן, אמרו, היי, איזה יופי, בואו נקבע רעיון עבודה, את פרקטיקלי כבר התקבלת, ואז היא מגיעה, מסתכלים עליה רגע, אוי, סליחה, אנחנו לא מחפשים עובדים. זה קורה גם במקומות שנחשבים מכובדים ומתקדמים, כמו חברות גדולות. ברגע שהבינו שאני טרנסית, היחס השתנה בצורה מאוד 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 קיצונית. זאת אומרת, מבן אדם הפכתי להיות או קוריוז, או מושא לפטיש, או איזה משהו שצריך להשפיט. זה כבר לא היה. את יכולה בבקשה להכניס לי ביום חמישי? זה היה יותר, קחי תשימי את זה פה, תחי תקום, תעופי, תזוזי, תזדייני. אני לא כזאת מטומטמת כדי להבין שהטייטל הזה שינה. חלק מהחיים בעולם בתור טרנסיות זה בדיוק העניין הזה. הרבה מאוד דברים הם לא תקיפה אלימה, למרות שגם מזה לא חסר. הרבה מאוד דברים הם קטנים ומצטברים. לפני למשל בלשון זכר במקום נקבה, אני מכירה אנשים שמעדיפים שיפנו אליהם במעורבת, ומן הסתם זה משהו שהם לא מקבלים במקומות עבודה נורמטיביים, לפעמים אפילו לא אגים להם עליו. בנוסף לכך, הדרך שבה עובדים התייחסו לקולגה הטרנסית שלהם, תלויה מאוד בי אם הם יודעים על כך שהיא טרנסית או לא. מי שלא יודעים עליהם שהן טרנסיות, בדרך כלל יש חשש שיגלו. הרבה מאוד פעמים גם אנשים אומרים דברים טרנספוביים, גם בלי שתהיה אף טרנסית בסביבה, ולשמוע את זה כשאת יודעת על עצמך, אני טרנסית ואסור שהם יגלו. זו חוויה מאוד מאוד קשה. יכולה לקרום למצוקה נפשית מאוד משמעותית, לפגיעה בתפקוד ביום יום בעבודה. וכשזה קורה במקומות עבודה עם אנשים שאני צריכה לפגוש שוב ושוב, זה מאוד מאוד קשה. מהצד השני יש את מי ש... יותר יודעים עליהם שהן טרנסיות. במצב הזה יכולות להגפיע כל מיני הערות יותר מכוונות, דברים שנאמרים לכאורה בהומור, אבל בפועל פוגעים, וגם אנחנו מורות שהם פוגעים, לא תמיד קחו אותנו ברצינות. נכנסים לי לתחתונים עם שאלות כמו עשית ניתוח, לא עשית ניתוח, את גומרת, את לא גומרת. אני תמיד מגיעה למצב הזה שאני במקומות עבודה, שפתאום אני באמת הטייטל הזה, הטרנסית. אני לא בן אדם עם רגשות, אני לא יצור אנושי בכלל, אני הטרנסית. זה המחיר שאת צריכה לשלם. לא, אני לא רוצה לשלם את המחיר הזה. אני לא רוצה שהמחיר שאני צריכה לשלם יהיה שיטריד אותי. כל היום על שאלות מה האיבר מין שלי. התחילו לי רגשות שליליים כלפי המקום, הייתי מצליחה פחות ופחות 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 להקים את עצמי כדי להגיע למקום עבודה בעקבות דברים כאלה, בעקבות סיטואציות כאלה. היה לי הרבה פחות אמון באנשים, כי לא ידעתי מאיפה הקפה עוד הפעם תגיע. ובאיזה סוג של שאלה היא תגיע. כשכבר עזרתי אומץ והתלוננתי על הטרדות כאלה ואחרות במקום עבודה, זה בעצם מתחלק לשתי סוגים של תגובות. האחת הייתה, אנחנו איתך, אנחנו זה, ויום למחרת שוכחים מזה. השנייה הייתה, נתת על זה, לא? הנתונים היבשים גם הם לומדים לטובת הקהילה הטרנסית. על פי הנציבות לשוויון הזדמנויות בעבודה, 68% מבנות ובני הקהילה חוו אפליה בקבלה לעבודה. למעלה מ-40% חוו הטרדות ואיומים, וביניהן גם הטרדות מיניות. לכל הנתונים האלו יש השלכות אמיתיות. למעלה משלושה רבעים ממי שחוו אפליה בעבודה, ענו כי בשל כך נפגע התפקוד שלהם בעבודה, וחמור מכך, מצבם הפיזי או הנפשי הידרדר. אבל השינוי כבר מתחיל. לאחרונה נחנך מרכז תעסוקה לקהילה הטרנסית, שנוצר ביוזמת המרכז הגאה וארגון מעברים. כך בעצם משדך המרכז בין בנות ובני הקהילה שמחפשים תעסוקה, ומעסיקים שמוכנים להעסיק אותם. בדרך, הוא עוזר להן ולהם להכין קורות חיים, להתכונן לרעיון, ולהיות בטוחים בעצמם בתהליך חיפוש העבודה. אז בעצם אני והפונים והפונות נמצאים בקשר. אני עוזר בכתיבת קורות חיים, תכנון לגבי איך מתראיינים, איך מחפשים עבודה. אנחנו גם בונים מאגר של מעסיקים שהם רוצים לתת הזדמנות לקהילה. מתוך הקשיים שעברה בשוק העבודה, ליאוז הצטרפה למרכז בתור רכזת הקשרים עם הקהילה.
היא עוזרת לפנות את חברי הקהילה לפרויקט, בתקווה שיוכלו להשתלב בשוק העבודה כראוי. אני כן יכולה להחזיק את היד, כן יכולה לסייע מתוך מקום שמבין שזה בעצם מעמד מביך, קשה, בכל מיני רבדים. איך אני יוצאת, איך אני נתפסת, מה רואים, מה לא רואים. לבוא ולהגיד בעצם שהחשות האלה הן בסדר, ואני איתך או איתך, ונעבור את זה ביחד, ועד לעבודה מיוחלת. כן.